Dai. Eva. Eva. Papa. I think I wish to I would have that. Eva? Eva. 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 Les bouges, puis je travaille. Thank you.
Bouba. Dime Bouba. בוא נוסעת מהר. בוא נוסעת לאט. בונוסעת סביב, סביב, סביב. תראו כמה מהר בונוסעת. בוא נכנסת פנימה, בוא יוצאת החוצה, בוא נוסעת בכל מקום. שלה. אתם שומעים את הצופר המראי של פה? בוא נוסעת למעלה.